ערב טוב. במסכת ראש השנה דנה הגמרא בפסוק היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. והגמרא מפרשת אותו שהקדוש ברוך הוא יוצר יחד את בני האדם אבל מבין אל מעשיו של כל אחד ואחד. אנחנו מצווים בהלכתה בדרכיו. האם גם אנחנו נוכל לבנות מערכות כלליות, מערכות ציבוריות, אבל בתוך המערכות האלה לראות את מקומו של הפרט, לראות את המקום של כל אחד ואחד כמצופה מאיתנו. אנחנו במושב השלישי כעת, ובמושב הזה ייקחו חלק הרב שבתאי רפפורט ופרופסור ישראל שטראוס, ראש מערך הבריאות הנפש בבית החולים מעייני הישועה בבני ברק, ואנחנו ננסה ביחד לדון בשאלה עקרונית שעוסקת בעצם במהות של כבוד האדם כפי שדיברנו במושבים הקודמים. בבקשה. תודה. אני רוצה לבחון את העקרונות של אתיקה יהודית ואתיקה אמונית ברפואה ורופאת הנפש בפרט על ידי מבחן מאוד פשוט. האם אדם שמאמין יפעל אחרת מהאח שלו שאינו מאמין? כשאני מדבר על האח שלו, פירושו שניהם קיבלו אותה הכשרה, שניהם יש אותו שכל, שניהם אותה מבחינה מקצועית זהים לחלוטין, שניהם אנשים שהם אנשים טובים וישרים, ששומרים על החוק ואינם מחפשים, אינם מקצרים פינות, אלא שאחד מהם מאמין בקדוש ברוך הוא ואחד אינו מאמין בכלל. האם נוכל להראות שיהיו הבדלים בדרכי הפעולה שלהם? אז למשל, בתפיסה הפשוטה שאדם צריך לעבוד לפרנסתו, וזה חלק מן המכלול של כבוד האדם, שאדם עושה בעולם דברים, משנה בעולם, מתקן את העולם. זה כתוב בכמה מקומות, כמה מדרשים בפרשת יתרו, על ששת ימים תעבוד, ושאדם צריך לחפש עבודה אפילו, אם אין לו מה לעשות, שימצא חורבות, שימצא שדות חרבים, ושיעשה ושיתקן אותם, כי האדם כשהוא עובד, אפילו שזה כדי לאכול, הוא בזיעת אפיך תאכל לחם, הוא מתקן את העולם, ולא לסמוך על זה שהוא יתפרנס. אחיו של האדם המאמין, והאדם שלא מאמין, ושניהם יש אותם הכישרונות העסקיים, ואותם אותם הצרכים, שניהם אחים תאומים, זהים, האדם המאמין יכניס את האמונה שלו לתוך העבודה. זאת אומרת, הוא יתנהג ביושר, הוא יאמין שהקדוש ברוך הוא מלווה אותו, הוא יקבל על עצמו, כמו שכותב הרמב״ם במורה נבוכים, את עקרונות החסד שאדם צריך לעשות ברכושו. הרמב״ם כותב שביקורים באים ללמד אדם את מידת הענווה. לא, זה לא שכאילו הקדוש ברוך הוא תובע את חלק השותפות שלו מהאדם, אלא האדם צריך להיות ענב, לקחת סל על כתיפו ולהביא ביקורים. תרומות ומעשרות הם כאדם עושות חסד עם הכהנים ולוויים שהם עניים. אז האדם המאמין, יש עליו את התפיסה הזאת שהוא עובד כחלק ממכלול שלם, והמכלול הזה כולל גם חסד ועזרה ואמפתיה וכן הלאה. לעומת האדם שלא מאמין, אז אין לו שום סיבה לעשות דבר הזה, אלא אם כן יש לו איזושהי אתיקה, והאתיקה הזאת היא תהיה קשורה, כמו כל אתיקה, לשיווי משקל בין צרכים ציבוריים לבין צרכים לאומיים לבין טובתו הפרטית, והיא תהיה דבר שהוא די גמיש עד שיבואו ויעשו חוקים שיקבעו את הדברים האלה. שאלתי לפרופסור שטראוס, מה אתה אומר על הדבר הזה? לא בתחום של העסקים, אלא בתחום של רפואת הנפש, בתחום של הפסיכיאטריה. האם הפסיכיאטר המאמין יעשה דברים אחרת מאשר אחיו התאום האתאיסט? שאלה מעניינת ומורכבת, ואולי אפשר לענות במשהו כללי ואחר כך משהו מאוד ספציפי. כבן אדם מאמין, אני מסתכל על התחום, על המקצוע שלי, כביטוי נוסף לעולם של הדת שלי.
זה ביטוי נוסף של הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא, שאני אומר בכל דרכי חדאיו, כשאני הולך לעבודה כל יום, אני מסתכל על זה כאיזה חלק של הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא דרך העבודה שלי. אני לא אשכח ביום של הסיום, לטקס סיום של הרפואה שלי, הרב שלי בדרום אפריקה הגיע לטקס, ולא הבנתי למה הוא שם. הוא אמר לי משהו שכל יום שאני מגיע לעבודה, אני חושב על מה שהוא אמר. הוא אמר לי שאני מברך אותך, כשאתה מטפל באנשים, אתה מכניס את העבודה שלך, או אתה משקיע בעבודה שלך, כאילו הקדוש ברוך הוא לא קיים. אבל בסוף היום, כשאתה הולך הביתה, אתה מקבל את התוצאה כאילו שאתה לא קיים. זאת אומרת שאני צריך לעבוד עבור המטופלים שלי, ולהשקיע ולעשות כמה שאני יכול עבורם, אבל לקבל את התוצאה בסוף שכאילו אני, זה לא קשור אליי בכלל. כי יש איזה עולם יותר גדול, יותר חשוב בעולם של רוחניות, שזה הקדוש ברוך הוא קובע. זה משהו יותר כללי. וזאת אומרת שכל יום שמדברים על אתיקה, תמיד ברפואה מדברים על האתיקה של העניינים הגדולים, שכמו הפלות ומכונת הנשמה, אבל אתיקה אמיתית זה לא קשור לדברים, רק בדברים גדולים האלה. זה קשור לכל יום שאני מדבר למטופל שלי בתוך המחלקה. איך אני מתייחס אליו, איך אני עובד איתו, מה אני עושה בשבילו. ואם חשוב לו לדוגמה שפעם בחודש אחרי ליל תפילה שחס ושלום מכניסים את האישה שלו למחלקה, אני מאשר את זה כמנהל המחלקה, כי זה חשוב בעולם שלו, כי אני מתייחס לבן אדם. ואם לדוגמה העניין של כל מחלקה, יש בדרך כלל במחלקה פסיכיאטרית, ואנחנו יודעים שיש עניין של קשירות, אני במקום איפה שאני עובד, אני לא רוצה קשירות, ולאו דווקא כי זה לא נראה טוב, אבל אני רוצה לתת תנאים שאין צפיפות, ויש תנאים בבית חולים, שזה זה, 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 זה כמו נראה, כמו בית חולים כללי, שזה כמו מלון. ולמה מישהו עם בריאות מחלת נפש צריך לסבול מתנאים תת-אנושיים, שבדרך כלל כל בית חולים פסיכיאטרי יש ביטוי לזה? למה? כי אין קול לחולי נפש, ואני רוצה להיות הקול שלו. למה? כי זה חשוב לי, בביטוי שלי, של הקשר עם הקדוש ברוך הוא, כי אני רוצה להיות הרופא הכי טוב, וזה עוד ביטוי של, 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 של הרוחניות שלו. אבל יש עוד נושאים, יש עניין של נושאים. בינתיים, רק את הדבר הזה, אם מותר להעיר, אני אנסה לנסח את הדבר שלי, ואני אשאל אם אתה מסכים. זאת אומרת, אם המטרה שלי היא רק להצליח בטיפול, שהטיפול יעבור בסדר, ונצייר עקומה של שיפור במצב של האנשים, ויגידו לך שאין הבדל בין אנשים הקשורים לבין אנשים במעייני הישועה שהם לא קשורים. אתה לא יכול להראות שההשקעה בכסף נתנה תפוקה טובה יותר. בכל אופן, אתה תמשיך, מכיוון שכאדם מאמין, כמו שדיברנו, אתה מכבד את האדם, מכיוון שהוא ייצור של הקדוש ברוך הוא. האם אפשר לפרש את דבריך כך? בוודאי, בוודאי. ראה בן אדם מולי, אם סובל ממחלת נפש, שאין לו יכולת לצאת את זה לבד, אני צריך לעזור לו, אבל זה דורש יותר ממה שרק לתת תרופות, או דורש יותר ממה ש, שבדרך כלל מקובל ברמה של, של הנוהל. ולפעמים אני צריך לצאת לזה ולעשות יותר. ואני אתן לכם עוד דוגמה מאוד מאוד כואב לפעמים, וזה נראה כמו שיש התנגשות לפעמים בין הלכה, או כבן אדם דתי שהולך לפי הלכה, לבין החוק או אתיקה רפואית. יש לדוגמה בארץ איזה נושא של, של כפייה, שאם מישהו סובע ממחלת נפש קשה, אז אני יכול להשפז אותו בכפייה רק אם יש שני תנאים. הבן אדם חייב להיות פסיכוטי, וגם חייב להיות מסוכנות מיידית לעצמו לאנשים אחרים. זאת אומרת שמי שמגיע לבית חולים ושומע קולות ויש לו מחשבות לפגוע בעצמו, מותר לי לפי החוק ואתיקה רופאית להכניס אותו בכפייה לאשפוז. אבל מה קורה אם מישהו מגיע לאשפוז, או מגיע, האח שלו מביא אותו למיון, והוא סובע מדיכאון קשה ביותר, ומתוך הדיכאון קשה ביותר יש לו מחשבות לפגוע בעצמו או לקפוץ מבניין חס ושלום. לפי החוק ואתיקה רפואית, אני חייב לכבד את הבן אדם, את הרצון שלו, כי הגוף שייך לו. ואם הוא רוצה לפגוע בעצמו, זה זכות שלו, כי הגוף שייכת לו. אבל כבן אדם דתי, כבן אדם מאמין,
אני הולך לפי הלכה, שהלכה אומר, שלדוגמה הציטי לי, זה אומר, זכין אדם שלו בפניו, שבן אדם שצריך אשפוז, כי הוא סווה מדיכאון קשה מאוד, שזו תופעה קלינית, ביולוגית, ואני יכול לעזור לו דרך תרופות, או כל מיני טיפולים אחרים, אני חייב להכניס אותו לאשפוז, אני חייב לטפל בו, אפילו בכפייה, אפילו שלא רוצה את זה, אבל יש התנגשות בין אחות ואתיקה. כבן אדם דתי, אני לא אתן לו סתם לצאת, אני אשקיע שעות רבות לשבת איתו ולשכנע אותו ולעבוד איתו וכבר להתחיל את התהליך אפילו במיון, שאולי אולי הייתי מוותר על התהליך הזה אם לא הייתי בן אדם דתי. וזה עוד ביטוי של עניין של אני רואה איזה פתרון שנראה כמו התנגשות בין אתיקה רופאית או החוק לבין יהדות, אני יכול לעבוד עם זה ולהשקיע בנושא הזה. למה? ובסוף היום אני מקבל שזה לא אני. זה הקדוש ברוך הוא מכתיב מה שיהיה, אבל אני צריך להשקיע בנושא, במקרה הזה, כדי לעזור לבן אדם מעב ועב, אולי מה שצפוי כרופא במקרה הזה. אז אם אני יכול לסכם את מה שאמרת, נקודת המבט הזאת, בספר מנחת חינוך, הוא כותב על מה שהגמרא מתלבטת, מדוע ישנה מצווה לא תעמוד על דם רעך, שצריך להציל בן אדם, זה כבר כתוב במצוות השבת אבידה, שמצוות השבת אבידה כוללת להשיב את חיי האדם לעצמו. אז מנחת חינוך אומר, מה, יש הבדל עצום. אדם שמאבד את ממונו לדעת, אומר הרמב״ם שלא צריך להחזיר לו את ממונו. אדם שמחליט לזרוק את הכלים שלו מן הגג, אז לא צריך להציל לו את הכלים, אבל אדם שזורק את עצמו מן הגג, צריך להציל את אותו. אז זה הבדל עצום. אז אם כן, מצוות השבת אבידה אין בה מספיק כדי לבטא את החובות שיש לי. אז אומר המנחת חינוך לא נכון. מכאן אנחנו רואים שאדם שרוצה לזרוק את עצמו מן הגג, אני לא צריך להציל אותו. ואז האדם שעלול להתאבד, לא הבעיה שלי. אבל קודם כל, מה שפרופסור שטראוס אומר, זה, הוא אומר, פה מדובר על אדם שסובל מדיכאון עמוק, זה לא אדם שבשיקול דעת מחליט שהוא הולך להתאבד, וזה סיפור אחר, אפילו לפי השיטה הזאת. אבל אני רוצה לדבר על איך טיפלו בזה, זאת שאלה גדולה, אבל איך טיפלו בזה. אז נטו לטפל בשאלה הזאת, באמירה, כשאתה זורק את הצלחות שלך מהגג, אתה זורק את הצלחות שלך. אתה יכול להחליט שאתה רוצה לאבד אותם. כשאתה זורק את עצמך, אתה לא הצלחת של עצמך, אתה של הקדוש ברוך הוא, ולכן אתה לא יכול, אנחנו לא מקבלים את ההחלטה שלך לזרוק את עצמך מן הגג, ולכן אנחנו מתערבים. רבי משה פיינשטיין טוען שלא כך, זה לא נכון. האדם הוא בעלים על גופו. כמו שהצלחות שלי, גם הגוף הוא שלי. אלא שיש החלטות שאדם יכול להחליט לגבי הממון שלו, והוא לא יכול להחליט לגבי גופו. התורה מתערבת בדברים שמותר לאדם להחליט על גופו. ופה יש הבדל עצום. זאת אומרת, לעומת תורה ליברלית שאומרת שאם זה הגוף שלי, הגוף הוא לא נכס של המדינה ולא נכס של אף אחד, אלא שלי, אז אני בן חורין להחליט מה שאני רוצה, עקרון החירות. אומר רבי משה, לא, הקדוש ברוך הוא אמר, יש דברים שאתה יכול לקבל החלטה ויש דברים שאתה לא יכול להחליט. עכשיו אתה אומר, פרופסור שטראוס, כיהודי מאמין, אז אתה אומר, תשמע, כל הכבוד לך, אבל יש דברים שאתה לא יכול להחליט. אז אני במסגרת החוק עד כמה שאפשר, אמנע ממך מלקבל החלטות שאסור לקבל. תראה, בסוף, כשאני יושב עם בן אדם, אני רוצה לעזור לו לצאת מהמצב הקשה ולהשתמש ככלי שעולם שלו איפה שהוא נמצא. אז זה עניין של רגישות תרבותית כמו שמדברים. לדוגמה, אם אני יושב במחלקה שיש אנשים שחלק מהשיקום שלהם לצאת ולקנות דברים במכולת או לעלות לאוטובוס, חלק מהעולם שלי כרופא, אני צריך לעזור לו ללמוד איך, אפילו שלדוגמה הוא שומע קולות, איך להיכנס למכולת, לקנות את השוקולד שהוא רוצה, או להיכנס או לעלות באוטובוס ולקנות כרטיס ולהגיע לאן שהוא צריך להגיע, אפילו עם הקולות שלו. זה חלק מהשיקום שלו. כבן אדם
שלומד או רוצה להתפלל, וזה מה שהיה מקודם, כי המושג של שיקום זה להחזיר לבן אדם איפה שהיה, לתפקוד שהיה מקודם. כרופא דתי, אני מבין את העולם מאיפה שהבן אדם מגיע, וזה חלק מהטיפול שלי. זאת אומרת שהחלק של הטיפול שלי לא רק לתת לו תרופות ולהוריד את הקולות, כי היום מדברים על איכות חיים. איכות חיים בשביל הבן אדם הזה זה ללמוד ולהתפלל. ולכן כשאני מטפל בבן אדם, אני לא רק נותן לו תרופות כדי להוריד את הקולות, אבל זה גם לעזור לו לחזור לתפקוד שהיה מקודם. ואפילו שהוא שומע קולות, זה לא משנה, אתה עדיין יכול לעבוד, להתפלל ולמוד. וזה חלק מהטיפול שלי. אבל זה כבר באמת נראה של רגישות תרבותית. אתה בעצם מדבר על להחזיר אותו לקהילה. כל קהילה לפי עניינה. יש קהילה שתטפח את עניין העבודה, יש קהילה שתטפח את עניין הלימוד. זה כבר פחות קשור לעניין שדיברנו עליו קודם. אז זה נכון. ואני צריך למצוא דרך כדי לפעמים להשתמש במה שיש בקהילה, כדי לעזור לבן אדם אפילו שנמצא במחלקה או במרפאה וכולי, או במשפחה. ויש דברים, לדוגמה, שאני עושה טיפול במשפחה, זה לא עניין שבסדר, אז אני מתייחס לבן אדם אחד או שני. לפעמים אני צריך לעבור עם המשפחה, ולפעמים מה שצריך לעשות, להשקיע בתנאים נוספים, כדי להגיע לבן אדם איפה שהוא נמצא במסגרת הטבעי. ולדוגמה, מה שעשינו, בנינו דירה, ואנחנו עושים טיפול במשפחתי, בדרך לכבד את הבן אדם במסגרת הטבעי, אבל זה דורש הרבה השקעה, הרבה משאבים שבדרך כלל אין את זה. אבל כרופא דתי או רופא מאמין, אני צריך להכניס דברים, שיקולים אחרים בעולם של הטיפולי שלי. אבל לפעמים יש התנגשות, לא דוגמה, ואני שואל את הרב עכשיו. אולי לפני השאלה רק נקבל שאלה מהקהל, הרב יהושע, בבקשה. אני רוצה לחזור חזרה למה שציינת בהתחלה. האמת היא שבסוף ההצגה שלך במושב הקודם, על הגבולות, על הגבולות, גבולות, גבולות, כפי שנדרשים מהרבנים, אבל גם נדרשים מהרופאים. אני מבין ממך שישנם גם שיקולים שנכנסים לתוך מארג הטיפול, שיקולים אולי דתיים, שנכנסים שהם לא אולי חוקיים, אולי לא אתיים, ואולי לא רשמיים בספרי הרפואה שאנחנו מכירים. אז בעצם אתה כן מכניס לתוך הטיפול עצמו, מרק שיקולים שהוא דתי, אולי הוא גם הלכתי, דברים שמפריעים לך, ואתה רומז או לא רומז, ואז בעצם השאלה היא, איפה עובר הגבול מבחינתך למטופל, האם אתה מסתכל על איזה כיפה יש לו על הראש, או האם אתה מסתכל, האם זה בכלל נכנס פה אצלך כ... אני אציג את זה, את מה שאתה אמרת, ונניח שאדם הזה הוא לא דתי ולא מתפלל, והוא לא מעניין אותו. אבל מה שכן מעניין אותו זה מתמטיקה, זה נאש. שהוא סובל מאוד, אבל הוא מתמטיקאי מבריק. אז אם אתה תעזור לו באותה מידה להצליח במה שהוא רוצה לעשות, לבנות לו את המסגרת, כי לעשות מה שהוא מסוגל ומה שהוא מצטיין, והמתנה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, למרות שאתה לא מזדהה עם העניין הזה, אתה לא חושב ששיווי משקל של תורת המשחקים הוא שווה משהו, שבעיניך זה שטויות. אולי בעיניך זה שטויות, אבל להיות, ולא זה חשוב, אז אתה... תעזור לו כמו שאתה עוזר לאדם שרוצה ללמוד. תראי, יש תמיד התנגשות לפעמים בין הבן אדם, איפה הוא מטפל נמצא ואיפה בין המטופל. אנחנו תמיד מדברים על זה שחייב להיות judgmental, שיפוטי, כי זה מה שמגדיר מי אני. אבל condemning, לתת ביקורת, זה משהו אחר. זה לא, אני לא עושה. אבל אני עוזר לבן אדם, להתקדם, להיות מה שהוא צריך להיות, או מה שהוא רוצה, ואני אעזור לו. אפילו שלפעמים זה לא בעולם שלי. אני צריך לעזור לו ולהחליט מה שהוא רוצה. אבל לשמור על גבולות. זה לא איפה אני נמצא, איפה שהבן אדם נמצא. אבל אני אתן לכם דוגמה שלפעמים איך אני חייב לשמור על גבולות, שזה לאו דווקא מעולם הדתי. פעם היה מקרה ששופט שלח מישהו אליי לקבל זריקה, נגד הדחף המיני שלו. מה הסיפור? הבן אדם היה משיכה לילדים, ושופט אומר לו, או אתה נכנס לכלא לחמש שנים, או אתה מגיע לאחד מהמרפאות של שטראוס, ומקבל זריקה, קוראים לזה דקאפפטיל, וזה לא משנה איזה, ויש כל מיני טיפולים, ואתה לא צריך להיכנס לכלא. הוא מגיע אליי, ומה אני אומר? חס ושלום. אני לא זרוע של הבית משפט
כדי לקדם את אינטרסטים של הבית המשפט. יכול להיות שהוא צריך את זה, יכול להיות אפילו שהוא רוצה את זה, למה? כי הוא לא רוצה להיכנס לכלא. אבל אני שומר על גבולות, ואני לא מפר את הגבולות שלי, כגבולות של המקצוע שלי, כדי לקדם אינטרסטים של מישהו אחר. אני שומר על הגבולות, וזה שומר על הקשר שלי עם הבן אדם. אותו דבר, אם רב היה מגיע אליי ואומר לי, תראה, הבן אדם הזה רוצה להתחתן עם אישה מסוימת, או אישה רוצה להתחתן, ואנחנו שמענו שאולי היה בטיפול אי פעם, ואנחנו מבקשים איזו אינפורמציה שלכם על התיק הרפואי שלו. אני לא אשתמש בכוח שלי, כבן אדם דתי, להקשיב ולתת אינפורמציה הזאת. אבל בצד שני, אם אני כרופא ושומר על מצב של אגונה, ואני יכול אולי להבין מהמצב שהיה מקרה מסוים שבן אדם לדוגמה היה בקומה, היה בתדמת, והשאלה עכשיו הוא לא יכול להתגרש כי הוא בתדמת, הוא בקומה, אבל אישה עכשיו אגונה. מה אני יכול לעשות אחרי ניסיון התאבדות, והיה מקרה כזה. ומה אני יכול לעשות כדי לעזור? שם אני יכול לעזור, כי אני רוצה לראות, אולי בן אדם היה בטיפול, אבל לא נותנים לי, כי אין אינפורמציה. אבל אפשר לעזור למצב, כדי להבין את המצב שהיה לפני הנישואין, ואפשר לבטל את הנישואין על רקע של מקח טעות. ולמה לא בשידוך כדי למנוע את כל הסיפור? אם אתה תספר להם מראש שהאדם הזה הוא לוקה בסכיזופרניה, זה ימנע את כל הסיפור, או שהוא לוקה בדיכאון, זה ימנע את כל הסיפור. אבל אם הבן אדם לא נותן לי אישור לתת אינפורמציה, אז אתה לא יכול. אז אני לא יכול, כי אני חייב לכבד את הסודיות רופאית. ולאחר מעשה כשהוא בקומה, אז הוא גם לא נתן לך אישור. אני לא מטפל בו, ואני בודק את המצב שהיה לפי חוות דעת, לפי בית דין במקרה כאלה. כן, אבל אז זה פלפול משפטי. עכשיו בוא נניח שאין חוקים ואין משפט ואין כלום, ואתה, יש לך חופש ליצור את הכללים שלך בעצמך. כאדם מאמין, מה אתה היית עושה? אני, קודם כל, המטופל מולי זה דבר הכי חשוב. שום דבר אחר לא נכנס לחדר הטיפולי שלי. וזה בדיוק מה שקרה, לדוגמה, בפסיכיאטרים בעולם של הנאצים. הפסיכיאטרים היו 700 פסיכיאטרים, והם שלחו למטופלים שלהם להמתת חסד, כי הם חשבו זה לטובת המדינה, לטובת האוכלוסייה, באמצע המלחמה. ולהגיד, זה פסיכיאטרים רעים, רשעים, זה לא נכון. כי הם עשו באמת מה הם חשבו לטובת המדינה, לטובת האוכלוסיה. אבל הם לא הסתכלו בבן אדם שיושב מולו. כשאני יושב מול המטופל שלי, שום דבר לא נכנס לחדר טיפולי שלי כבן אדם דתי. הבן אדם מולי זה דבר הכי חשוב. לא עניינים של כלכלה, לא עניינים של פוליטיקה, לא עניינים של הפילוסופים האחרים. אין אג'נדה, רק הבן אדם מולי. אם יש איזו תרופה שהבן אדם צריך, אני אתן את התרופה הכי טובה. מנהל בית חולים, הוא ישבור את השינם שלו כדי לשלם זה. אבל אני אתן את הטיפול הכי טוב מול הבן אדם. למה? כי זה בשבילי, זה חובה של בן אדם מאמין. זה בשבילי הביטוי של העולם הרוחני ועולם הדתי שלי. וזה לא אומר שבן אדם לא מאמין, לא עושה אותו דבר. אבל בשבילי, במשהו מאוד אישי, זה הביטוי או המשך של הביטוי האמונה שלי. וזה יוצא מהאתיקה. ושוב, אני לא אומר שבן אדם לא דתי ולא מאמין, לא עושה בדיוק אותו דבר. אבל עבור רופא דתי, מאמין, זה מגיע מהצד הזה. וזה מאוד חשוב, זה נותן הרבה משמעות לעבודה שלי יומיומי. אני שואל, אני חוזר לשאלה, וגם אם המטופל איתך בחדר ואתה רוצה טובתו, אבל הוא מבקש שתעשה משהו כנגד ההלכה או נגד הכבוד הבסיסי, ואתה מגיע כאדם, כרופא דתי, ואתה מסתכל רק על המטופל, אתה לא מסתכל על הסביבה, לא על האג'נדות החיצוניות, לא שום דבר, אתה תעשה משהו כנגד ההלכה בגלל שהוא ביקש או בגלל שזה מה שהוא מצפה ממך?
זו השאלה, לחדד את השאלה עד הסוף. קודם כל, אי אפשר להכריח מישהו לעשות משהו נגד מה שהוא רוצה. אני מכבד את הבן אדם והוא מחליט בסוף. אני, בתוך העולם שלי, אני שופט, אבל אני אף פעם לא נותן ביקורת. הבן אדם מחליט לעצמו. אני נותן לבן אדם לבטא את העולם שלו, והוא עושה את זה לפי הקצב שלו. אין שום דרך להשפיע על הבן אדם לעשות משהו שהוא לא רוצה לעשות בעולם שלי כבן אדם מאמין. ואני אמשיך לכבד את הבן אדם, כי כבוד בן אדם מאוד מאוד חשוב. כי אי אפשר להכריח אותו ולהיכנס לעולם שזה לא שלו. אז כאן אני, למשל, I beg to differ, מותר לי, לחלוק. הנקודה היא כך, אם אתה דיברת על אותו אדם שיש לו משיכה לילדים, ואתה נתבקשת להזריק לו דקפפטיל, לדכא את הדחף המיני שלו. אם אתה היית משוחח איתו, ובאמת מביא לתוך ההכרה שלו, שהמצב שלו כאדם ש... מתעלל בילדים, זה נורא והיום. הוא חי בצורה שהחברה תקיא אותו, ונעזוב את בית הסוהר, אבל כאדם זה דבר נורא והיום, אז כדאי לו לקבל, בשביל שלמות הנפש שלו, כדאי לו לקבל את הזריקה. יש הבדל בין אדם שמגיע אליי ומסכים, מבין את ההשלכות של איזה טיפול מסוים, ואני מוכן לתת לו את זה. לבין מישהו שמגיע אליי כתוצאה מהפחד או אי רצון להיכנס לכלא. שם זה בעייתי, כי שם זה בעייתי, שם זה עניין של גבולות. ואתה לא תנסה להעביר את השיח לעניין האישי? אני אתן לכם עוד דוגמה. היה מקרה מפורסם בארצות הברית, שבארצות הברית מישהו קיבל איזה דין מוות, וזה לוקח, זה תהליך שלוקח 10 שנים, הוא הרג שוטר. אז כמה חודשים לפני שהוא אמור לקלוט אותו, לקבל דין מוות, הוא נכנס למצב פסיכוטי. אז הכלא, או בית משפט, ביקש מהפסיכיאטר לטפל בו, למה? כי אי אפשר לקלוט בן אדם על איזה מעשה שהוא פסיכוטי. וביקשו מהרופא לטפל בו כדי שהם יכולים לקלוט אותו. אז הפסיכיאטר אומר, בסדר, בן אדם סובל ממחלה פסיכוטית, אני אטפל בו, אבל כתוצאה מהטיפול, יתלו אותו. שאלה מה טובת המטופל כאן. אז הבן אדם סובל, אז מותר לי לטפל בו. אפילו בית משפט נתן הוראה לפסיכיאטר לטפל בו. אבל אסור לעשות דבר כזה. כי קודם כל, הטובת המטופל מולי זה הדבר הכי חשוב. אני לא יכול לטפל בבן אדם שאני יודע שמה שיצא בסוף, שתולים אותו. אפילו שאני עוזר לו בדל אדמות שמולי. אז אותו דבר פה. אני לא יכול להביא לבן אדם למצב שלא באינטרסים שלו, אפילו שאני חושב שזה דבר משהו אחר לטובתו. כי אני לא יכול להחליט למשהו, לבן אדם אחר. זה חלק שהביטוי של לטובת הפרט, או חלק ביטוי של כבוד בן אדם. בן אדם מחליט לעצמו. שוב אותו דבר בעניין של הפדופיליה. האם הבן אדם מחליט, הדעת עצמו, הסכמה מדעת, שמבין את היתרונות וחשונות, ואחר כך הוא מחליט, הדעת עצמו, לקבל את הטיפול, ואני אעשה את הכל כדי לעזור לו, אם יש אינדיקציה לזה, התוויה ולפי הנוהל כאן בארץ מותר במקרים כאלה. אבל אני לא אהיה זרוע של מישהו אחר, לקדם את אינטרסים של מישהו אחר, כדי לטפל בבן אדם, כי לאו דווקא זה באינטרסים, כי הוא לא עושה בהסכמה מדעת. כי זה משהו, איזה ערך מעל. אני הייתי שואל שאלה היפותטית כזאת. זה לא בית דין של הגויים בארצות הברית, זה בית דין של הסנהדרין בארץ ישראל. והם דנים מישהו למוות באופן מאוד נדיר, והמיטה תחפר על עוונותיו. גם אז אתה לא תעזור לו לחזור למצב שפוי כדי שימיתו אותו. אני מקווה שנגיע למצבים כאלה, לא יהיה צורך לטיפול נגד פסיכוזה, כי כבר יהיה, אנשים לא יהיו במחלות כאלה. אבל זו שאלה טובה, שאלה טובה. באשר הוא שם בחדר הטיפול, או טובתו הסופית של האדם? נכון, אם טובתו הסופית היא באמת, כמו שאת אמרתי, טובתו הסופית של הפדופילי כמובן לא להסתבך. ברור שטוב. אבל אני מתאר לעצמי שבן אדם במצב כזה,
זה לא, אם הוא אמור לקבל דין מוות, מצב פסיכוטי לא ימנע דבר כזה. דווקא אנחנו יודעים לפי הלכה שבן אדם אמור לקבל דין מוות, אנחנו נותנים לו סם שהוא לא מבין, הוא לא במצב שהוא סובב במצב. לא, כן, אבל הוא לא פסיכוטי, הוא רק פשוט לא, לא יפחד, לא יברח, לא ייכנס לפניקה. ומה המושג שצריך להוציא אותו מהמצב פסיכוטי כדי לתלות אותו? כי הם אומרים בבית משפט שם, שבזמן שבן אדם עולה לגדון, כדי לתלות אותו, הוא חייב להבין בזמן שתולים אותו, למה תולים אותו. אבל דווקא ביכולת שבהלכה, אנחנו לא רוצים שהוא יש פה מצב. בהלכה לא ייגעו באדם שהוא שותה, לא ייגעו בו. אדם שלפי ההלכה הוא שותה... ואז לא יתכפרו עוונותיו. לא יתכפרו עוונותיו? כן. טוב, אני חושב שאנחנו נעצור בשלב הזה. נקווה שבאמת זה הלכתה להמשיכה, אבל מה שלא הלכתה להמשיכה זה באמת היכולת שלנו להמשיך לעסוק בכבודו של האדם, בכבודו של האדם שנברא בצלם אלוהים, ובאמת לראות את טובתו של האדם מול עינינו, ולנו כרבנים וכרופאים באמת לשים את הפרט, לשים את האדם לנגד עינינו, ולעסוק הרבה בטובתו ומחשבה על כיצד עוזרים לאדם, וככל שבאמת יהיו יותר מפגשים כאלה בין רבנים שאמונים על הצד ההלכתי, רופאים שמזהים את הצדדים הרפואיים הפיזיולוגיים שלו, אבל באמת מתוך התבוננות באדם ובסביבתו, בהקשר שבו הוא חי, נוכל להוסיף תועלת ולהיטיב עם הבריות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו. תודה רבה לכולם, תודה למשתתפי הפאנל, תודה רבה לכם, וכל טוב.